כיצד זוכים שיעיר בתוכנו יראת שמיים? אחד המידות הנפלאות ביותר שאדם זוכה להרגיש בלב אהבת השם ויראת השם. כיצד זוכים לזה? אומר רבנו שתי עצות לדבר. עצה אחת, ללמוד הלכות. אדם לומד בתמימות ופשיטות הלכות, על ידי זה הוא זוכה ליראת שמיים. דבר שני, שאדם משתדל ומתייגע בתפילה. כשאדם, והיגיעה בתפילה זה לשים לב מה פינו מוציא, מה אנחנו מוציאים, המילים שאנחנו מוציאים, לחשוב עליהם, להתבונן במה שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, על ידי לימוד ההלכה ועל ידי תפילה שמחברים את המחשבה עם הדיבור, על ידי זה זוכים לאהבה ויראת השם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.